לא נכון, אני לא מסכימה איתך. לא, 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 סליחה. לא, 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 סליחה. אל תחרטט לי את המוח. אני מצידי, אם המערכת לא פעלה, אז איזה שירות נתת לו? אתה נותן לו שירות כשהמערכת פועלת. כשהיו תקלות והמערכת לא פועלה. אז איך בדיוק אתה בא לספר לי סיפור, השירות שלנו נגמר? בוא'נה, תהיה כנה ותהיה הגון. איזה מפחידה, אבל בטח יש לה מדבקה על האוטו מאחורה, אם רכב זה עשה עבירת תנועה, סתום את הפה. מה תחרטט לי את הפה? איזה מפחידה, אבל היא עוברת על במפרים שחורים על הכביש, אבל זה לא במפרים, זה ניגרי. לא יאמן אבל איך שהיא נוהגת, באמת. לדעתי אין לה תפילת הדרך באוטו, יש לה את כל התנ"ך. זה שהיא נוהגת ומדברת זה עוד כלום. אתה לא ראית על הבוקר כשהיא נוהגת ומתגלחת. לא נעים, ככה. אבל זה לא חוכמה. אל תחרטט לי את המוח.